קריית ים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קריית ים היקרים, שיעור שלישי, אם אני לא טועה מתוך 12 שיעורים, שזכינו ככה, שיש אנשים בן פורת יוסף, אוהבי ישראל, שחודש בחודשו נרתמו לדבר הזה, נתרמו לדבר הזה, שלעילוי נשמת הבן של סגי, עידו, שהשיעורים האלה, כל שיעור, לא רק שאנחנו מכוונים כל שיעור לעילוי נשמתו, בעיקר פה בקריה, בקריית ים, במקום המגורים שלו, במקום שגרים המשפחה שלו, שבאים לפה המשפחה שלו, החברים שלו, המכרים, ועוד תושבים מבחוץ ובפנים, שבאים לכבד אותו חודש בחודשו, יום ביומו, במיוחד שאני מגיע לכאן, כדי שכולנו נהיה בעזרת השם, נתחזק בעוד נושא ועוד נושא, כדי שנוכל להעלות את נשמתנו בעולם הזה, ואת נשמתו שכבר לא כאן איתנו לעולם הבא, בעזרת השם יתברך. סגי אהוב שלי, חשבתי הרבה, אני יודע, אשתך פה בעזרת השם, והמשפחה, וחשבתי הרבה על מה אני אדבר בשנה הקרובה הזו. אז דיברנו על נושא ועוד נושא ועוד נושא. בפעם האחרונה שהיינו פה דיברנו על כמה חשוב לבחור את הסביבה והחברים הטובים שלך. ואני תמיד אמרתי לעצמי, כל פעם שאני אצא מהשיעור אני אשאל אותך איך היה, ואני רוצה תשובה כנה כדי לדעת פעם הבאה כמה צריך להשתפר וכמה להביא נושא אחר. היום הנושא שהכנתי אותו זה נושא שאני בטוח שלא קשור אליכם. אפילו לא בגרם בים, טיפה במים. אבל זה נושא שאני אומר לך אותו בצער גדול ורב, שהוא נמצא בהרבה בתים היום. הרבה בתים היום. אני מקבל על זה הרבה ביקורות מאנשים. אני הרבה משתדל לדבר על כיבוד הורים, ואנשים באים ומאירים לי הערות בונות, שעם כל הכיבוד הורים שאני מדבר, יש הורים שלא יודעים לכבד את הילדים שלהם. עם כל מה שנדבר על כיבוד הורים, כיבוד הורים, כיבוד הורים, כיבוד הורים, ואני פעם בשבוע, אני לא יודע אם אתם יודעים, לקראת ראש השנה, השנה הזו, אנחנו עומדים להוציא ספר ראשון תורני, אני לא מוציא אותו אני. רבי אברהם, יד ימיני, 9 שנים איתי, עובד על הספר הזה כבר שנים על גבי שנים. ספר כרך שלם של כל השיעורי תורה שלי, שדיברתי על כיבוד הורים. מכתבים של מכתב של אבא, אמא ובן, אבא ובת, האבא והבן, כל השיעורים שיש בהם כיבוד הורים, הוא עשה בספר אחד שמן, עם הלכות, עם מוסר, הכל מהשיעורים שלי. לקח 9 שנים, קיבץ 9 שנים, פרויקט שעובד עליו כבר כמה שנים. וכל פעם הוא אומר, אני יכול להוציא אותו, ויש לי עוד שיעור על כיבוד הורים. הוא אומר, לא, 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 גם את זה אני מכניס. אבל הרב די, תן לי לעשות ספר, אל תשגע אותי. אני אשתבח שם הולד, בעזרת השם הוא שימח אותי היום באוטו, שלקראת ראש השנה, הספר שלנו הראשון, שאפילו לא אני כתבתי אותו, כי אני חושב ש... אני לא שם, אבל היה את הבחור שלי, רבי אברהם מתוק, שעשה את העבודה הזאת, באמת במסירות נפש גדולה, ספר שכל מי שיעבור עליו ויקרא אותו, יבין שזה משהו מיוחד. כל הדברי תורה על כתב, שבתות, חגים, בכלל ביום יום, עלית על טיסה, עלית לכל מקום, יש לך ספר, בן פורת יוסף. אבל הרבה אנשים, סגי אוף שלי, באים אומרים, נשמע, איך אפשר לכבד אבא כזה? איך אפשר לכבד אמא כזו? אמרתי, נכון, שיעור הזה לא מתאים לקריית ים. כי אני מכיר אותך, אני הספקתי להכיר את אשתך הצדקת שפגשה אותי פה בשיעור האחרון, שיושבת שם, בלי משקפיים, אני יודע, זאת האמא, זאת אשתך. ואני יודע, זה לא קשור אליכם. אבל אתה יודע כמה ילדים יושבים פה? שמי שהרג להם את הנפש זה אבא ואמא שלהם? אולי אף אחד פה לא יעיד לך, יגיד לך אני. אתה יודע כמה אנשים בבית אומרים לי, אתה צודק שצריך לכבד את ההורים. אני רוצה שילדים שלי יכבדו אותי. אתה צודק שצריך לדבר על כיבוד הורים כל הזמן. אבל מה עם כבוד הילד? מה עם אהבה לתת לילדים? מה עם זה שמי שהרס לנו את החיים זה ההורים שלנו? אז אמרתי, אז איך אני אזכה, איך אני אזכה את הנשמה של הבן שלך? איך אני אזכה שהבן שלך עכשיו בשמיים ירקוד וישמח ויהיה בצהלה גדולה? בזה שאולי עוד אנשים פה שהם הורים לילדים, יזכו לתת חינוך נכון, לתקן את האבון שהם עשו עם הילדים שלהם. ואותם ילדים שעברו
מסע קשה עם ההורים. אולי הם יבינו, אחרי השיעור הזה, יש גם הורים כאלה. ולכן הכנתי את השיעור של היום, עבדתי עליו מאוד מאוד קשה. רבי אברהם הצדיק עזר לי בכמה דברים, ואני מחזיק מולי פה את הגמרא בסנהדרין בקוף ד' ב', שהגמרא מביאה את כל העניין של התקופה הזו, את כל העניין שקשור לתקופה הזו, שבו אנחנו עכשיו נלמד ביחד, גילו רעוף שלי. אנחנו הולכים לשיעור שהוא לא קל, אני מודיע מראש, השיעור הזה לא קל. השיעור הזה, איך אמרתי למישהו, אתה צודק, רוב ההורים טובים. יש הורים גם לא טובים. אתה יודע מה? גם למענם נכין שיעור. רוב עם ישראל זה עם, אנחנו עם קדוש. אנחנו, רובנו, אנחנו בסדר. יש בינינו לא בסדר. אז אתה לא בסדר שבתוכנו, או נמצאים סביבנו, אנחנו משתדלים לתקן. לא באנו לקטרק חס ושלום. אלא באנו ללמוד תורה, וללמוד את התורה זאת אנחנו רוצים. יש פה בחורים ש... איזה כיף לראות אותם. היו בשיעור בנעריה. לא רק הזוג המתוק הזה שבאו לכאן, גם הבחור הזה המתוק ש... שגיסו של המתוק הזה כאן, הבחורים המתוקים האלה שיושבים כאן מנעריה, שלך אני רוצה להגיד לך פה מול כל הקהל הקדוש, אתה רגשת אותי, אתה יודע למה? אתה יודע למה רגשת אותי? שיצאנו החוצה, מה סיפרת לי? שיש לך אפילפסיה. ומה אני אמרתי לך? שמה אני מאחל לך? שעד 120 תוכל לרוץ לבתי כנסת ולהתחזק בתורה. וזה מה אני מאחל לך בשיעור הזה. בסדר, אהוב שלי? ולמתוק הזה שלידך, שישב מצד שמאל שלי בנעריה. קהל קדוש, אומרת התורה הקדושה, באיכה פרק ד' פסוק י', ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן. אומרת התורה הקדושה, מה שכתב באיכה, חולקים רבותינו, שאין הכוונה שבישלו אותם חיים חלילה. אבל לפני שנביא את השיעור הזה, אני רוצה לספר לכם על תקופה שהייתה בירושלים, על תקופה שהייתה בעולם כולו. אומרת המגילה הזו, אומרת התורה שלנו, הייתה תקופה של רעב גדול בארץ. אומר מדרש קהלת וקהלת רבה, אומר מה שהיה הוא שיהיה ואין חדש תחת השמש. אומר וכל אשר ראינו בעבר וחווינו על אדמת השם, כך נראה לעתיד לבוא כולם יחדיו כחדו. היה דור פלגה, היה דור של גנבים וקמצנים, היה דור של פילוג, היה דור של כפירה בהשם, היה דור של גילוי עריות, היה דור של עבודה זרה, היה דור של מבול. כל מה שראינו, כל הדורות, כל מה שראינו בדור הזה, בדור הזה, בזמן הזה, בזמן הזה, הכל היה אז פעם זה, פעם זה, פעם בגלל זה, פעם בגלל זה. אומר עתיד לבוא, בזמנו של משיח צדקנו, רגע לפני שגואל את עם ישראל, מברר נשמתם ונפשם. אני רוצה לברר באיזה מקום אתה מונח. האם אתה מהתאורים? האם אתה מהתמאים? איפה אתה מונח? אומר ויבואו כל הניסיונות וכל הצרות וכל האסונות שהיו כל הדורות ביחד בדור האחרון. לכן תנאים גדולים לא רצו להיות בדור הזה. אל תשים אותי שם. אני טענה, תן לי למות טענה. אם תשים אותי שם אני אמות חס שלום אולי איזה כופר, איזה מין ואפיקורס. לא רוצה. זה דור קשה. נכון, אומר הבעל שם טוב, דור שבא בו משיח זכות להיות בו. כל אחד שנמצא כאן זה זכות. למה? לפום צערה, אגרה. המשנה אומרת, ככל שהצער שלך יותר גדול, ככה השכר שלך יותר גדול. אם בני מבקש מפועל שלו להרים 10 קומות מלט 25 קילו על הגב, ולפועל השני אומר לו, תעלה רק לקומה ראשונה עם שקית של בגטים לפועלים, וזה יהיה העבודה שלך וזה שלך. אם זה עם השקית של הבגטים, שעולה רק קומה אחת, מקבל 200, כמה ידרוש זה שעולה 10 קומות עם שק של 25 קילו מלט? אם הוא יבקש 200 הוא טמבל. אם הוא יסכים ל-200, סימן שהוא באיזה חוסר ברירה. אבל לפי הצדק, הוא צריך לקבל פי 8. למה? לפום צערה? אגרה?
מה אתה משווה אדם שמצטער קצת או מצטער הרבה? אדם שמתאמץ מעט או מתאמץ הרבה? ככל שאתה יותר משקיע, ככה יותר אתה תצליח. ככל שאתה יותר מתאמץ, ככה תהיה לך הצלחה יותר. שחקן במגרש, איך הוא יצליח? הוא צריך לרוץ, להתאמץ. אם הוא יתאמץ, ירוץ, ירצה, יהיה לו תשוקה להצלחה, ידע שצריך להזיע, הוא יצליח. אם יעמוד במגרש, איזה יצליח? אולי יהיה אח של הכוון. מה יצליח? להרים דגל הוא לא יכול, הוא לא רוצה להצליח, הוא לא רוצה להתאמץ. הדור הזה אומר, אומרים בגמרא, תנאים לא רצו להיות בו, אך מצד שני התקנו לדור הזה. הייתה קינה לדור הזה. למה? כי השכר שיכול להיות לכל יהודי שמתקרב לעבודת השם, עובד את עבודת השם באהבה, בשמחה, ברצון, בתשוקה, במסירות נפש, זה שכר גדול. אדם הולך לבית כנסת עכשיו עם הרגליים שלו, בן פרוד יוסף, קילומטר. זה דבר יפה. דבר יפה. האדם לא יכול ללכת עכשיו, יש לו כאבים בכל הגוף, אבל הוא מתאמץ. זה דבר יפה יותר, נכון? יש לו גם שכר יותר, נכון? וחס שלום לא עלינו אדם נכה. אדם עם קביים. בא לבית כנסת, מה השכר שלו כמו אותו אחד שלא חגיל? שלא נדבר בכלל על זה שבא עם האוטו. יש לו שכר שהוא בא לבית כנסת. אבל מישהו נסע בשבילו. מה, זה פייר אצל הקדוש ברוך הוא שאל צדק, אל אמת? זה נראה לך שהוא משלם לכולם באותו שכר? לפום צערה, אגרה. להיות בדור הזה זה לא פשוט, אבל זה שכר גדול, צדיקים שלי. היה דור, גילו רעוף שלי היה דור. שם ירחם, רעב גדול מאוד היה. היה רעב גדול בעולם. רעב כזה גדול שאומר את התורה, אם תקראו את מגילת איכה, זה לבכות, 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 זה... אך, דני, לבכות, מי שקרא את מגילת איכה, תעברו אחרי השיעור הזה, תקשיבו לאהובים שלי. תעברו אחרי השיעור הזה על מגילת איכה. הבנתם, לא הבנתם, בעיה שלכם. מה שהבנתם זה יספיק לכם, תאמינו לי. אומר המגילה, בפרק ד', פסוק י', אומר, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן. הגענו למצב של רעבון, של רעב, שלא היה אוכל. לא היה מה לאכול. מרתה בת ביתוס, סיפור ידוע, היה לה ארמונות של זהב. ביקשה מהמשרת שלה, תביא לי לחם מובחר. הלך לשוק, חזר, אמר לה, נגמר הלחם. אומר, טוב, קח כמה שאתה רוצה, קח, תשלם כמה שאתה רוצה, תביא לי את הלחם הפחות טוב, תביא לי לחם. אני רעבה. חזר אחרי כמה דקות מהשוק, אמר לה, תקשיבי, הצעתי סכומים ענקים, אמרו שלא נשאר הלחם שאתה רוצה. טוב, אז תביא את הלחם המופחת. תביא את הלחם הזה, לא, שיהיה משהו לאכול. הלך לשוק, חזר, אמר לה, הוא אמר לי שנשאר רק את הפסולת של הלחם. אמר, טוב, תביא לי משהו, אני רעבה. הלך לשוק, אמר, סגרו את השוק, שלט. נגמר האוכל בשוק, אין יותר לחם. הלכה, לקחה את כל הכיכרות שלה, את כל הזהב שלה, את כל היעלומים שלה, אספה את כל הכרכרות, העמיסה הכל עם העוזרים שלה, והלכה לכיוון הפתח שהיה בכרכרה, לקחה את הזהב, זרקה לאנשים לבית. אמרו לה, מרתה, מה את עושה? עשירה, הייתה אחת מהעשירות ירושלים אי פעם. אמרה לה, מה זה שווה שיש לי זהב, יעלומים ואבנים? ובטני, אני רעבה, אין לי מה לאכול. מה זה שווה? אומרת הגמרא, מה שהיה בתקופת מרתה בת ביתוס? אומר המערשה, אומר עין יעקב, מה שהיה בתקופת מרתה בת ביתוס? שאנשים היה להם כסף? היה להם זהב, היה להם הכל, אבל לא היה מה לאכול? הוא אומר, מה שהיה עוד יחזור. מה שהיה יחזור. שאני צועק בשיעורים שלי, יבוא רב, לא, אתה מפחיד אותי הרב. אני לא בא להפחיד אותך, צדיקה. אני בא להגיד לך את מה שכתוב במדרש. יבוא זמן שמה שהיה יחזור. אנשים שהיה להם הכל ויש להם הכל, לא אליהם, יהיו פה מדפים ריקים בחנויות. כבר ראינו את זה בקורונה, ראינו את זה בכמה מקרים.
ועכשיו אתה שומע, המפעל ההוא נשרף, מפעל ההוא נשרף, המפעל ההוא נשרף, מפעל הזה נשרף, מפעל של זה נשרף, מפעל ההוא נשרף, עוד מפעל נשרף, מפעלים נשרפים. אתה שומע פשיטות רגל של מפעלים, פשיטות רגל של חברות גדולות, אתה שומע על סלמונלה, אתה שומע על אח של סלמון, אתה שומע על טונה וסלמון בדואט, אתה שומע כל היום החזר של זה, ההוא תגע את זה, ההוא פשט זה, עוד מעט יגיע המצב שאתם תראו, יוקר המחיה יהיה כזה יוקר. אתמול עלה עוד פעם בכמה אחוזים. ואומרים שלפני פסח יעלה בכמה אחוזים. ואחרי פסח יעלה בכמה אחוזים. שתבינו, מה שהחשמל היום עולה 800, לפני כמה שנים היה 200. ואדם כמה מרוויח? מ-30 אלו ל-33 שקל. ההפרש הוא 100 שקל, ולוקחים איתנו 600 יותר. אי אפשר לחיות פה. הולך להיות מצב של רעב. מה שהיה בצל מרתה בת ביתוס יהיה. היא אספה, אספה, אגרה, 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 אומרת הגמרא, למה שילמה כזה מחיר כבד? סגי, אתה לא תאמין, מה אומרת הגמרא? למה שילמה, אמרת הבת ביתוס, מחיר כזה כבד? שאת אשר היה לה, כלום לא היה בידיה. מה יש לה כל אין לה כלום, איך? אומרת הגמרא, כי לא נתנה די ומספיק, לא חימשה, לא נתנה, חון, לא נתנה מספיק ממה שהיה לה. על זה נענשה. נתנה אחוז, שתיים, שלוש, נתנה, לא אומרים שלא נתנה, נתנה. אבל לא נתנה מספיק מה שהיה לה. נענשו כל ישראל. אומרת הגמרא, הייתה עוד תקופה. הייתה תקופה שאנשים היו רעבות. היה רעב גדול, לא היה מה לאכול. מה היו עושות נשים? אומרות לבעל, כפרה עליך, אני רעבה, תרחם עליי. הוא היה מרחם, היה אומר, מה אני אעשה? מה, אין מאיפה אני אביא אוכל? הכל שרוף, הכל גמור. ממציאים לנו שטויות, התחממות גלובלית, כל השטויות שממציאים לנו פה, לי, סתם, זה, יש להם מטרה אחת, מי שמבין יודע. אין פה שום התחממות, ואין פה כל הכפירה הזאת. העולם קיים מיליוני שנים. זה כדי לדמיין אותנו, כדי שנקפור באלוקים. חס ושלום, לא, חס ושלום, איזה תורה יש לנו. מאמינים בשטויות האלה. נאסא, שמאסא האלה. מיליוני שנים, חלקיקים, איזה שטויות. המפץ הגדול, השם ינפץ אותם, אמן. איזה, אומרים שהיה פוץ ועוד מוץ וגוצי פוצי, ועשו פופוצי. ונהיה פיצוצי. נראה לי יותר מדי סוכרות קופצות אכלו בפה האלה, הפיצוצים האלה, אלה, עם אח שאימם האלה. אנחנו באנו מפיצוץ, אתה בח שמול, איזה, יש פה בחורים יפים, אני לא יודע איך באתם מכזה פיצוץ, אבל אחלה פיצוץ היה שאתה בח שמול. איזה רעב היה. אתה אומר, מה שאני אעשה? מאיפה אני אביא אוכל? יש לי שיטה להביא אוכל. ככה, ככה היה. ככה היה, סגי, אתה לא תאמין. יש לי שיטה להביא אוכל. מה השיטה? בוא נלך לישון. נו, בוא נעשה מצווה. תעבר אותי. מה? כן, תעבר אותי. ואומרת, ובבטן יגדל ילד, הוא יגדל, יגדל, יגדל. שתבח שמולד אחרי 9 חודשים הוא יצא, ושהוא יצא, שתבח שמולד, יהיה 2, 3 קילו, 4 קילו, נוכל. כן, תקרו בך. היה מעבר אותה והייתה מתפללת לתרומים, לשלישייה, לרביעייה. אבא, תן בקרסי שישייה, תן לי כמו מים נביאות, תן לי שישייה. אני לא צוחק איתכם. אומרת הגמרא, היו מילדות, היו יולדות. היה יוצא עובר, אימא לה טיפה להניק אותו שיגדל, הייתה נותנת וכבר לא היה לה כלום. הבינה שאין לה כלום, הרתיחה סיר, שמה את הילד בתוך הסיר ובישלה אותו. עד שילד יצא מבושל, הייתה יושבת ואוכלת עליו, מטענה שמותר מפיקוח נפש. עכשיו, יש מחלוקת. יש מחלוקת בגמרא הזו. יש מחלוקת על התורה הזו. רבותינו חולקים. מה הייתה המחלוקת? בואו נתחיל בשאלה הראשונה. האם זה היה ככה כמו שכתוב, כן או לא? האם זה מטאפורה? יש 14 פירושים על איוב. האם היה איוב או לא היה איוב? ולמה? מי זה איוב? 14 חילוקים על איוב. בסוף אומר ביאור מתוק מדבש שכל ה-14 אפשר למצוא אותם כאחד, הכל נכון. עכשיו השאלה, האם היה דבר כזה
או לא היה דבר כזה? זו שאלה ראשונה. שתיים, שאלה שנייה, אם היה דבר כזה, האם בישלו את הילד שהוא חי? או לא? או בישלו אותו שהוא כבר בעצמו מת מרעב, אז בישלו אותו ככה שהוא כבר מת. זו השאלה השנייה אהוב שלי. והשאלה השלישית, למה בעצם להגיד לנו שהיו כאלה נשים שבישלו את הילדים שלהם? למה לספר לנו? והשאלה הרביעית שנשאלת, מה מוסר השכל ממה שעכשיו למדנו ביחד? לארבע השאלות האלה יש לנו כמה וכמה מקורות. קודם כל בוא נתחיל מהשאלה הראשונה. אומרת הגמרא הקדושה, אומרת התורה, אומרים במדרש, לשאלה הראשונה, האם הייתה תקופה כזו, כן או לא? הייתה תקופה כזו. ידי נשים רחמניות, בישלו ילדיהן. היה רעב גדול, רעב ענק, שלא הייתה ברירה, והיו צריכים לבשל ילד בן יומו, לעשות מנו מרק, כדי לשרוד. אני לא יודע אם אתם יודעים, סליחה שאני מזכיר את זה, אולי זה קצת מגיל אתכם, סליחה שאני אומר את זה, אולי זה קצת ידחה אתכם, סליחה. לפני הרבה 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 שנים, אני כתבתי את זה לעצמי פה, אני פשוט בלי משקפיים קצת קשה לי לעבור על זה, אבל לפני הרבה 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 שנים, מישהו זוכר, אני לא יודע פה מי זוכר, מטוס התרסק לפני המון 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 שנים, בערי האינדים. לא יודע אם אתם זוכרים. מטוס התרסק. ולאחר שבועות, שבועות איזה שישה, שבעה, שמונה שבועות, אני לא זוכר, תראו את זה בגוגל, הגיעו למקום של המטוס שהתרסק, ולא תאמינו, מכל מה שהיה שם, כולם היו מתו חוץ מאדם אחד. ושאלו אותו, איך שרדת פה שבועות, שבועות וחודשים? הוא אמר להם, שאם תמשיכו לחפש פה שרידים, תבינו. לא מצאו שרידים של גופות כמעט. אלא מצאו עצמות שלהם. הוא אכל את הגופות שהיו שם. הוא אומר, בשביל לשרוד אני אכלתי בני אדם. תראו את זה בגוגל, בהתרסקות, באותה שנה שאני לא... אני פשוט, אני במשקפיים, אני לא רואה עכשיו בדיוק את ה... הוא אומר, אני אכלתי את הבשר של החברים שלי. הם היו מתים. הם מתו, אני הייתי גוסס, אני קמתי, מה שנשאר אכלתי, אכלתי, חיפשתי אוכל. שלא מצאתי, ראיתי את הגופות שלהם. התחלתי לאכול אותם, לשרוד. אומרת הגמרא, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם, היה את זה 100%, לא רק שהיה. המחלוקת זה אם הם מתו או היו חיים. אומרת הגמרא הקדושה, אין, לא, לא יגיד שבישלו אותם חיים חלילה. אלא לאחר פטירת ילדיהן מסבל הרעב, אמותיהן שהלכו כבר למות מפני חרפת הרעב, בישלו ילדיהן ואכלו מפי היתר שיש בתורה, מפי שהתירו מפיקוח נפש לאכול ילד שהוא כבר מת. אומרת הגמרא, אך לא כך הוא שאמרו המפרשים, וכך מובא בגמרא סנהדרין קוף ד' ב', אומרת הגמרא, ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהן, היו לב... זה המשך של הפסוק, אני רוצה לדבר עליו היום. שהיו מזמנות את חברותיהן, ומאכילות אותם גם כן מבשר בניהם. על זה כתוב ידי נשים רחמניות. היא הייתה כל כך רחמנית, תראה באיזה רמה היא הייתה רחמנית. שהיא אמרה לחברה שלה, בואי, יש לי פה ילד שהוא כבר לא כאן, חבל. בואי נאכל אותו ביחד לארוחת צהריים. היו מביאות חברה את חברה לאכול את הבשר של הילד. תבינו לאיזה רמה אפשר להגיע מרעב. לאיזה רמה אפשר להגיע של איכס אחד גדול. קהל קדוש. נגענו פה בשתי שאלות ששאלתי הראשונות. האם זה היה, היה? האם היה ילד חי או מת? יש מן דאמר שגם היה חי בישלו אותו, וודאי שלכל הדעות שגם שהיה מת ודאי שאכלו אותו. עכשיו השאלה השלישית, מה השאלה ששאלנו אותה?
זה למה התורה בעצם מספר, מה צריך ללמוד, ולמה התורה מספרת לנו את זה. למה התורה אומרת את זה? מה המוסר השכל מזה? מה אני צריך להבין מזה? ולמה אתה מספר לי את המעשה המזעזע הזה? מה אתה רוצה ממני? איך אני אמור ללמוד מזה? מה אני אמור להבין מזה? אומר הרבה עליך, אומר, הנשים הרחמניות נהפכו לאכזריות מרוב הרעב. אומר, כשאדם רעב ידע, הוא הופך להיות אדם עצבני, כעסן ואכזרי. אני לא יודע מי ממכם היה רעב לאחרונה, שלא תדעו מה זה רעב, אבל אדם רעב זה אדם עצבני. האוכל מרגיע, האוכל מעייף, האוכל מתיש, והאוכל מסביע. אדם שבע זה אדם שמח. אדם רעב זה אדם עצבני. אומר הרעבה, אומר, ודע לך בני, יש מוסר גדול על זה, על המגילתך הזו, על הפסוק הזה, על הדלת יוד. אומר, דע לך, כך גם טבע בני האדם, שמרוב רעב אינם שבעים לעולם, ומרוב רעם עוברים על חטא ופשע, ואבון גדול בחייהם, מרוב שרעבים לדבר מסוים. אדם עכשיו רעב למשהו, רוצה משהו, רוצה להשיג עכשיו איזה אוטו ב-350 אלף שקל. חלום שלו זה אוטו שלו, הוא רעב לאוכל, סגי אהוב שלי, הוא רעב לאוכל, הוא רעב לאוטו. הוא אומר, אני בכל מחיר אשיג את האוטו הזה. אומר, מרוב שהוא רעב למשהו שהוא לא יכול להשיג ויש לו רעב, הוא יכול להיות פושע, הוא יכול להיות עבריין, הוא יכול לתת תדרויות, הוא יכול ללכת לעשות את כל העבירות הכי גדולות. למה? כי יש לו רעב למשהו. שמעת גילו הרעוב שלי? הוא רעב, הוא רוצה להשיג משהו. בגלל שהוא רוצה להשיג משהו והוא רעב אליו, עד שהוא לא משיג אותו הוא עצבני, עד שהוא לא משיג הוא מרגיש רעב, עד שהוא לא משיג הוא מרגיש חסר, עד שהוא לא משיג הוא מרגיש לא שווה, עד שהוא לא משיג הוא מרגיש מי אין לו שווה, עד שהוא לא משיג הוא אין לו נחת, עד שהוא לא משיג יש לו כעס. מה הוא עושה כדי להשיג? הוא עושה את כל העבירות שיש בעולם. כי הוא עכשיו אכזרי. הוא יכול להגיע לרמת אכזריות של לאכול בני אדם. יכול לאכול פה אחד את השני. הוא אומר, זה ידי נשים רחמניות, בישלו ילדיהם. אתם, אומרת הגמרא, מזועזעים ממי? מאמא שבישלה את הבן שלה בסיר. אמרה לחברה, בואי תאכלי איתי צהריים את הרגל של הבן שלי. אומר הרעבה, ואני מזועזע מאלה שחיים בינינו, רוצים להשיג משהו או מטרה, ומוכנים לאכול מישהו אחר כדי שיהיה לו לסבוע. מזה אני מזועזע. אתה שואל היום בחור צעיר, האוף שלי, לאן אתה דואר? לאן אתה חותר? מה אתה רוצה? יבוא גיל תשיג. יבוא גיל גם לך יהיה. הרי סבא שלך רק בגיל 60 השיג. אבא שלך, לא יודע אם בגיל 70 השיג. למה אתה רוצה בגיל 20 להשיג? לאחר יש, גם אני רוצה. הוא יש לו, גם לי יהיה. אני גם רוצה להיות שם, אני גם רוצה לאכול שם. אני גם רוצה שיהיה לי. הוא נהיה רעב, אבל אתה לא צריך את זה. אתה נהיה רעב. מרוב שאתה נהיה רעב, אתה נהיה אכזרי. אתה מתנהג באכזריות. אתה יכול לאכול פה רגליים, אנשים, ידיים, את הראש של החבר שלך. אתה יכול לגמור אותו, אתה יכול להשפיל אותו, אתה יכול לדרוך עליו, אתה יכול להלשין עליו. כדי שיהיה לך סובע בסופו של דבר. אתה אכלת בן אדם. אומר רבי יוסף כספי, אומר שכתוב רחמניות, אף על פי שיש נשים שהיו שם רחמניות, הגיעו לאכזריות, על מה? אומר, ממה? לאיך? איך זה קורה? איך זה קורה שיש דבר כזה שאישה, שאישה מתאכזרת לבן שלה? אומר, רבי יוסף כספי, כי לא נכתב בפסוק ידי אמהות רחמניות. כתוב ידי נשים רחמניות. שמעת? עד עכשיו מה אמרנו? אמא לוקחת את הבן שלה מבשלת. עכשיו אנחנו אומרים, רגע, אבל זה לא אמא, זה אישה. מה זה אישה? אמרנו שאת הילד שלה. אומר, כן, אמא זה לא שילדה אותו. אמא זה שמרה עליו. ואם היא לא שמרה עליו, היא אישה, היא לא אמא. אם את לא שומרת עליו, אם את לא מדריכה אותו נכון, אם את לא מנתבת לו דרך, אם את לא נותנת לו חינוך, אם את אומרת, צעיר שיחיה,
שיבלה, מה? תראה איזה יפה הוא. תראה איזה מתוקי. למה, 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 למה לחתן אותו מוקדם? למה רק אחת? תראה איזה חיים יפים, תראה כמה פרצופים, כמה סוגים. שיבלה, שיהנה, נננה. למה לא? אני התחתנתי מוקדם, לא ראיתי כלום. מה רצית לראות? את כל החברים של אח ושל בעלך? מה רצית לראות? מה לא הספקת? מה? לא, מה, תראה, התחתנתי, הייתי, מה, אז מה רצית? להיות עם חבר של חבר של חבר של חבר? ועם מוחמד ואחמד? מה רצית? מה רצית? מה לא הספקת, רעבה? בגלל זה נהיית אכזרית. אומר רבי יוסף כספי, אומר שכתוב, ידי נשים רחמניות. לא ידי אמהות רחמניות. כי אם האמא לא מרחמת על הבן שלה, היא איבדה את האמא שבה. אם את לא מרחמת על הבן שלך, את איבדת את האמהות שלך. את כבר לא אמא, את אישה. את מרחמת על עצמך. ידי נשים רחמניות בישלו, ילדיהן. אבל זה הילד שלך. תגידי, אמא. הרי הבן שלי, מה אני בשבילו? אמא שלו. בעלי הוא, אני, אשתו. כתוב לא אמא, כתוב נשים. שאמא מאבדת רחמנות לבן שלה, היא יכולה לבשל אותו. היא מרחמת על כולם, לא עליו. היא איבדה את האימהות שלה. אתם יודעים מה זה? מה זה היום ילד בא לי אחרי השיעור ואומר לי הרב, ילד, היינו זה היה באור יהודה, איפה זה היה? בן 14 וחצי אומר לי, או שאני אמות, או שאני אהיה יתום. אמרתי לו, למה צדיק? בן כמה? אתה אומר לי 14 וחצי. אומר לי הרב, או שהקדוש ברוך הוא ייקח אותי, או שיקח את אמא שלי. מה קרה? באור יהודה זה היה. אומר לי, אומרת לי, אני לא אוהבת אותך, אתה לא הבן שלי, ארור היום שילדתי אותך. אומר הרב, אני רוצה למות. או שהיא תמות, אני לא יכול לחיות ככה. אני אומר, תראה מה זה, זה אימא. התורה אומרת, את לא אימא, את אישה. ידי נשים רחמניות, בשלו בשר ילדיהן. אם את היית אימא, את לא היית מבשלת אותו. אם את היית מרגישה עליו אימא, את היית שומרת עליו. אם היית מרגישה עליו אימא, את היית מגנה עליו. אם היית מרגישה אליו אימא, בחיים לא היית מעזה להוריד ציפורם ממנו. כי אימא היא אימא רחמנית. אבל אם היא כבר לא רחמנית, אז היא אישה שמבשלת את הבן שלה. אומרת הגמרא הקדושה, ראינו בגמרא, ראינו במדרש, כבר לא פעם ולא פעמיים, איך אמהות אוכלות ומבשלות בשר ילדיהן. וככה ראינו במלכים ב' ו' וכוח כ' ת', וגם בתיאור על המצור שקדם לחורבן בית שני, יש סיפור, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, על יוסף בן מתתיהו, שמספר על אישה אחת, מריה בת אלעזר, שהמיתה את בנה ואחר כך צלתה אותו ואכלה. אני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור הזה, אני לא רוצה לזעזע אתכם. כן, יש על זה מדרש עמוק. הייתה אימא אחת שנהייתה רעבה, לקחה את הבן שלה, צלתה אותו, עשתה אותו על שיפוד, לקחה אותו, אכלה אותו על האש. כן, כן, ככה, אמיתי. ויש עוד מדרש, אני לא יודע אם אתם מכירים את המדרש הזה, שהמדרש אומר שנפגשו חברות, באותו מדרש פה, שנפגשו חברות ואמרו, תקשיבו, אנחנו הולכים למות. אלה בוכים, כבר הולכים מתים, נגמר, מה נעשה? הציע חברה לחברה, אמרה לה, תראי, לך יש בן, לי יש בן. בואי נאכל את הבן שלך היום, מחר את הבן שלי נאכל. ככה אומר, המדרש אומר. הוא אומר, היו אוכלים את הבן שלה היום, מחר הייתה באה אליה, אמרת, לא, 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 אני לא מוכנה שתאכלי את הבן שלי, עד שהייתה רב, הייתה ואוכל את הבן שלה. אומרת הגמרא, ופה אנחנו נכנסים עכשיו לעומק של השיעור שהכנתי. אומרת הגמרא, ואוזני השומע, יזדעזעו כי הקרקע בוערת ורועדת. מי שעכשיו שמע את זה, האוזניים שלו לא רועדות? האוזניים שלו, לא, לא עכשיו, אתה לא מזועזע? יש פה, תהיו גברים, יש פה איזה אחד שמע עכשיו את מה שאמרתי, ואין לו זעזוע? צדיקים שלי מנהריה,
יש פה, זה לא זעזוע? זה זעזוע. אומר, ומזדעזע אני, ומזדעזע קודשה בריחו, על שזעזוע יש באוזניך, על שמוע ששומע אתה, איך נשים בישלו בשר ילדיהן. כל אחד פה ששומע את זה אומר, בחיים לא הייתי עושה את זה לבן שלי. בחיים לא הייתי עושה את זה לבן שלי. יש פה אמא שקברה בן. היא הייתה מוכנה ללכת 1,000 פעם מהעולם הזה, רק שהוא לא יהיה לו שריטה באצבע. סגי, אני לא טועה, אני יודע שלא. יש פה אמאות שיושבות ואומרות, אני בחיים לא אעשה את זה לילד שלי. אני ארוג את הבן שלי, או אני אקח ילד מת, ואני לא אקבור אותו, כדת משה וישראל, אני אשים אותו על המנגל, אני אעשה אותו בסיר רותח, אני אשים אותו בתנור, ילד, אני אוכל אותו, יצא מהבטן שלי, אני אכניס אותו לבטן שלי, הרי זה אכזריות. אומר קודשה בריחו מזועזעים ישראלן, ששומעים באוזניהם מעשים שהיו בזמן הרעב, אתם מזועזעים. אומר וקודשה בריחו מזועזע יותר ממכם, על מעשים שעושים אמהות בדור הזה, שמבשלים את הבשר של הילד שלהם, בשולחם ובאומרם, ובזה ששולחת אותו למועדון, שיהנה, זה לבשל אותו. לך, תהיה כמו גוי, לך תשתקר, לך תיגע, לך תערר, לך תעשה, לך תסתבך. לא, שיהנה, זה לא לבשל את הילד. הבן שלי רוצה תאילנד, נתן לו תאילנד, זה לא לבשל אותו, יחזור לך תאילנדי. מוקפץ. זה לא לבשל אותו. אני בא לאמא, ילדה באה לשיעורים שלי, קריית ים, בני בן דוד. אתה מכיר אותי, מה אני מדבר, זה גם מה שאני שומע ויודע. באה ילדה לשיעורים שלי, בן פורת יוסף, ילדה בת 13-14. באה עם חברה שלה בת 16, החברה שלה, היו 3-4 חברות, שתבח שם הולד. באה לשיעורים שלי, שתבח שם הולד. איזה שמחה, אתה רואה, בנות ישראל, ילדות צדיקות, צעירות, רוצות לחזור בתשובה. באה לשיעורים, אמרת לי הרב, וזה... איך אני מתחזקת? איך אני... בת כמה דברתי, אני... 13, ילדה קטנה. אני אומר לה, ומה, ספרי לי איך השיעורים, אז אמרתי, וואי, אני מכועל לשיעורים שלך, אני... רק מה, אני לא מרשים לשמוע בבית השיעורים שלך, אז איך את שומעת? היא אומרת לי, או שאני בשירותים, או שאני בחדר, או שאני לבד באיזה מקום שומעת. אסור לשמוע אותך הבית. אמא שלי אומרת, לא לשמוע דברים כאלה. זה הדתה, זה הסתה. מה זאת אומרת, אז מה? מה כן? לא יודעתי, נקשיב, יש לי חברה שיש לה כבר חבר. אז היא אומרת, את רואה, היא ככה, תהיה כמוה. היא אומרת, והחברה שלי עשית בבית ספר שלי, בשכבה שלי, היא עושה את הדבר הזה שמביאים איתו, כאילו, אתה יודע, שעושים איתו ילדים, היא עושה את זה בבית ספר, בשירותים, בהפסקות. והיא אומרת, היא ככה, תהני מהחיים, אומרת. אל תשמעי את השטויות האלה של הדת הזאת. זה לא אמאות מבשלות בשר ילדים. אמא מוכנה שהבת שלה תהיה עם בחורים, תיכנס להיריון, תעשה הפלות, תהנה. תשרוף את הגוף הזה, אבל לא מוכנה שהגוף הזה יישאר תור או לשיעור תורה. זה נורמלי. יצאתי מנשר, בא לי בחור, אומר לי, אתה יודע שאני עכשיו, אחרי השיעור שלך אני הולך לרוץ. ברוך השם, גם אני לפעמים רץ, אמרתי לו. לא, אומר לי, אני חייב לרוץ אחרי השיעור שלך. למה? אומר, אם אני לא רץ אחרי השיעור שלך, יהרגו אותי. אתה לא מה זה, שיעור תמורת ספורט, איך זה הולך? אמר לי, לא, כשאני בא לשיעור שלך, אני אומר שאני עושה כדרגל עם החברים שלי. עכשיו שהם סיימת את השיעור שלך, אני שם בגדיל של כדורגל, נלך לרוץ, להזיע באמת, ואז אני בא הביתה עם ריח של זיעה, אז לא יחשדו בו שהייתי בשיעור תורה. אתה לא מאמין, הזיה. בני, הזיה. זה אומרת התורה, אתה מזועזע מאמא ששמה ילד בסיר? אני מזועזע, אומר השם יתברך, מאמא שלא רוצה את הילד שלה בשיעור תורה, לא רוצה גוף בריא, נפש בריאה, נשמה טהורה, לא רוצים בריאות, לא רוצים חיים. לא רוצים הלכה, לא רוצים תורה, לא רוצים ישרות, לא רוצים צניעות, לא רוצים קדושה, לא רוצים טהרה, לא רוצים שם טוב, לא רוצים, לא רוצים. מה הם רוצים? לשרוף את הגוף. ומי תומך? ההורים.
מי אלה? ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן. אתה בא לאמא, חצופה. אני אומר לה, היא לא תבוא לפה יותר. אם תבוא לפה יותר, אני אזמין לך המשטרה, אמרה לי. אמרתי לה, מה? למה המשטרה להזמין? הבת שלי לשיעורים שלך יותר לא תבוא. עלוב נפש שכמוך קרה לי. אמרתי לה, מה אני עלוב נפש? מה עשיתי רע שהיא באה לשיעורים שלי? היא תלך כמו שצריך ללכת ותתלבש כמו שאני מתלבשת. אמרתי לה, אבל את מבינה שזה לא הגיוני, אחותי היקרה, אני לא אחותך. השם ייקח אותך ממני, רק מה את רוצה? מה את רוצה? רציתי, לא אחותך, בסדר, אחותך, לא אחותך, מה את רוצה? אם יש לכם בעיה בעיניים, תשמרו על העיניים שלכם. אם אתם לא יודעים לשלוט על היצרים שלכם, תשלטו על היצרים שלכם. אמרתי לה, את צודקת, צריך לשלוט על היצרים ועל העיניים, את צודקת, מה הקשר? שהבת שלך השתבח שמולד, רוצה להתלבש צנוע. לא, היא תתלבש כמו שנהוג להתלבש. אמרתי לה, אבל הן לא מתלבשות היום. ככה היא תתלבש. הבת בוכה, היא אומרת, מרשה לך רק עם מכנס קצר, מכנס תחתון. מכנס תחתון, זה התחתונים של סבתא, זה המכנס של הילדות היום. השם ידי. אומרת לי, אני לא מרשה לה. היא תלש לה בטן יפה, בטן שטוחה, אז רציתי להגיד על דס, תשמיני, מה אני אגיד לך? יש לה בטן יפה, בטן שטוחה, היא תלך והיא תראה, ילדה קטנה, בת 14-15, בני בן דוד. אחר כך אתה שומע, 4 ילדים אנסו ילדה בת 14, 5 נערים אנסו ילדה בת 15. מאיפה הגיע כל החולי הזה? סליחה שאני אומר לכם את זה, לא אתם פה, אתם צדיקים. אבל יש אנשים, הורים, שמבשלים את הילדים שלהם בסיר. הבן שלי, סיים כיתה אחת שנה שעברה. אני אמור לרשום אותו עכשיו לישיבה קטנה, נכון? ככה זה עובד בתלמוד תורה. סיים כיתה אחת, שתבח שמולד, עובר לתלמוד תורה, עובר לישיבה קטנה. אחרי זה ישיבה גדולה. הוא לא רצה בישיבה שאני המלצתי, לא אמר לי, אבא זה כבד, אלא אמרתי לו, חיים, אני אגיד לך את האמת, אתה מכיר את האבא, אבא לא אחד שקופה ולוחץ. אני מבין אותך חיים של אבא, כפרה עליך, הכל בסדר. לא, לא, לא לישיבה הזאת, אבל ישיבה אחרת. יש ישיבה שאתה ממליץ לי עליה, שאתה רוצה חיים של אבא? ליד הושבא אמר לי, כן, אבא, פלוני, פלוני אלמוני, גם קרוב לחדרה. תיאצתי עם כמה אנשים, אמרו לי, זה לא בשביל הילד, לא בשבילכם, רבנו, הרב, לא בשבילך. הילד אמר, רבא, לא, יש לי כמה חברים שם, אבא, אני חייב שם. טוב. קבעתי פגישה. בינתיים, בין לבין, התקשרו אליי כמה ישיבות, אמרו לי, שמע, תביא את הילד לבית שמש, תביא את הילד לפלוני וזה, מקום כזה. יום אחד בדרך לבית שמש, אני מתקשר בתשע בבוקר, אני לוקח אותו איתי, במקום ללמוד, נוסעתי איתו ביחד לבית שמש, אני אבוא על הבוקר, תשמע גילורוש. נוסע איתו, לפני מכמורת, אני מתקשר למנהל של בית ספר, אני אומר לו, תקשיב, אבאלה, שאלה תהיה תיקנה, איך הילד יגיע כל יום לבית שמש? מה, זה מסכן, ילד, זה שעתיים וחצי רק דרכים, הלוך, שעתיים, מה, הילד ייגמר מזה. אני יודע מה זה, אני כל היום בדרכים. הילד ייגמר מזה. אומר לי, מי אמר שהוא יבוא יום יום? אמרתי לו, נראה לך שאני אשלח את הילד שלי לישיבה? למה אין לו אבא ואמא? למה אין לו אותי? אני הראשון בלילה שהבן שלו יושן איתי? מה קרה לך? אני ירדם בלילה שהבן שלו נמצא איתי בבית? אני לא ירדם. על מה אתה מדבר? אמר לי, לא, מה, זה הגיל, זה. אמרתי, בסדר, אין בעיה. מי שלישיבה, אני לא מזלזל, שילך לישיבה. אני את הבן שלי, אני את ליאור הבן שלי, היה נוסע ב-6 בבוקר לאתר את מתתיהו בנתניה, חוזר ב-9:30 בערב הביתה. אתה תישן רק בבית. אני סומך רק על החינוך שלי ועל הבית שלי. לא אומר שמי שלא בסדר. לא רוצה. אני רוצה לישון שילדים שלי איתי בבית. בשביל מה הבאתי ילדים? לשחרר אותם שיגדלו בחוץ? חס שלום. אמר לי, לא, זה בסדר, פעם בשבועיים הוא יחזור הביתה. אמרתי, פעם בשבועיים אתה תחזור הביתה. כפר עליך, אתה תחזור פעם בשבועיים הביתה, אם תרצה פעם בחודשיים עליי. עליתי לגשר מכמורת, עשיתי פרסה, הילד שלי אומר לי, אבא, מה, אתה רציני? אמרתי לו, אתה תשאל לו בבית? אני יודע, לא, גם אני לא רוצה, אבל הייתי שם, אומר, הייתי עם אמא, את המקום, המקום היה ממש יפה, אבא. אמרתי לו, שתבח שם מולד, שראית ושתבח שם מולד. יש מישהו בבית, גם אמא שלך וגם לאף אחד לא מוכן שתשאל בחוץ, חס ושלום, מה זה הדבר הזה? אז אבא, אז מה עושים? אמרתי לך שיש את הבית ספר, הוא אמרתי בסדר, יש לנו עוד שבוע פגישה בבית ספר, הוא נלך. נכנסתי לבית ספר, הוא הגעתי גם בשעה איזה 9:30 בבוקר, הגעתי לבית ספר עם הילד. אני מגיע לבית ספר, נכנסתי לבית ספר, הזדעזעתי.
איזה דתי? זה דתי זה? זה ישיבה זה? זה גם לא עמידה. איזה זה? מה זה? מה? הסתכלתי, באה לי איזה מישהי, אמרה לי, כן, פה אנחנו לומדים על בן גוריון והרצל, מה רע? אמרתי, היית מלבדת על ישו אצלך בבית? אמרה לי, לא. אמרתי לה, הרצל היה גר עם גויה, הביא שלושה ילדים גוי. בן גוריון עמד על הראש, אמר שיש מצווה לחיילים שישחקו עם חיילות בלילה. מה אני לא יודעת, אני אין לי את האינדיקציה שיש לך. אמרתי, ברור, איש, אתה בחשי מולד. את יש לך כיסוי, אין לך ראש. מה אני אשם? מה אני אשם? מה אני אשם? אשם ינקום דמך? מה אני יכול להגיד לך? אשם ישמרך ויחייך? אני לא יודע איך את יחייך יום, אני לא יודע. הבן שלי במקום הזה, הנבלה, זה לא יהיה. אבל אתם התחלתם להירשם. אמרתי לנו, אז מה? מה, אני חתמתי פה משכנתה? התחלתי להירשם, ואני מבקש להירשם מלעוף מכאן. סגי, כפרה עליך, חודשיים הילד לא היה בישיבה. חודשיים היה בבית. הנה אני מספר בום לנצמות, לא מתבייש. חודשיים היה בבית. טמטמתי את חצי העולם, טמטמתי, עד שמצאתי לו מקום ישיבה מכובד, ישיבתי, תורני, בן פורת יוסף, שמתאים לילד וגם מתאים לי. תורה? תורה. הילד רצה גם תורה וגם לימוד, אמרתי להם בחיים. אבל שזה יהיה על פי קו ההלכה. טוב, מה אמרו לי שם? שחרר אותו פעם בשבוע הביתה. אמרתי לו, תקשיב, כפרה עליך, תקשיב, אני יש לי בעיה, אני קפקזי. אני עד שמצאתי בית ספר במקום טוב בישיבה, אתה לא רוצה לעזור, כפרה עליך, בוא נשאר חברים, תקשיב לי. תן לו צ'אנס, הוא לא יאחר. אני כל בוקר קם, נרדמתי באחד, שתיים, ארבע, חמש, השם עדי. אני נרדמתי אתמול בארבע וחמישה. בחמישה לשש, או שש וחמישה יום הייתי ער, הוא ירדתי את הילד. למה? הבטחתי לבית ספר, הוא לא יאחר אף פעם. אם הוא מאחר, קחו אותו לישיבה. אבל עד אז אקסטרני. הוא כפר עליו, או אני, או לבד, עולה לתחנה ראשונה, תחנה שנייה, מגיע לפה, לצומת... אחרי פרדיס, יש... לפני טירת הכרמל יש ישיבה נקראת אור אבנר. כן. כפר סיטרין. כל יום, הילד, כולם מגיעים מהמיטה, זה ארבע צעדים מגיעים בשמונה ברבע, הילד בחמישה לשמונה בבית ספר. למה? מה, אני אשלח את הבן שלי ללמוד שטויות? אני אשלח את הבן שלי למורים שמלמדים שטויות, תראה איזה מורים יש להם שם. יש לו מורה אחד, בועז, למחשבים, גר בטירת הכרמל, איזה בחור, הרב שלו, הרב בלט, גר במגדל העמק. איזה מתוק, איש מתוק, איש חבדניקים, מתוקים, אנשים שלא יודעים לעשות רע, לא יודעים לדבר, רק טוב. איזה כיף, איזה אהבה, איזה אחדות, איזה השתבח שמולד. בסדר, לא כל הנוצאת זהב תמיד, לא בכל מקום הכל זהב, נכון? אבל הרוב טוב, החינוך טוב, הדרך טובה. המורים עם פנים יפות, אנשים עם... אתה בא היום לבית ספר חולני, המורים מלמד את הילד. השם ירחם. השם ירחם, אני כבר שיעור רביעי אומר את זה. ילד שומע מהמורה שלו, מי שאמור להיות מורה הוראה שלו, מי שאמור להיות המחליף של אבא שלו. איך אמרתי פה בשיעור פעם שעברה? לא כל החינוך היום זה בא מהבית. יכול להיות הבית הכי טוב בעולם, אם הבחוץ רע, הבחוץ יקלקל אותו. לבחוץ שם כוח שאין בבית. לכן כתוב, אל תראוני שאני שחרחורת. שמה? שזפתני השמש. מה זה שזפתני? בחוץ השמש שרפה אותי, אני לא השם שככה חזרתי הביתה. חזרתי שזוף, חזרתי שחור. חזרתי שחור כי הבחוץ גמר אותי. אני לא יצאתי כזה מהבית. אל תראוני שאני שחרחורת. עם ישראל אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, אל תראו אותם שנהיינו כאלה שחורים ועזבנו אותך. היינו בין הגויים כל החיים. היום מורה אומר לתלמיד, אומר לו, אני רק רוצה להגיד לך שאין רע בלהיות אונונונל. אומר לו, מה? כן, אני אונונונל. איך אלה, שלישיית פרוזק, סקואל. השתבח שמולד בימים של הסריטות. פרבזק. אין רע בזה. מה רע? שתתנסה, תבין. זה המורה שלך.
קם בבוקר, המורה שלך, דבר ראשון שהוא עושה, חלב וקריות. שאתה אומר, מסוגי, אתה... מה אומר לך? אין כמו קריות עליו. אין דבר שימך, השם יקרו. שם ינקום דמך. ועכשיו אתה בא ואומר לי, מה אני השם? מה אתה השם? אתה בישלת את הבן שלך. איך אומרים? הוא אוכל את מה שהוא... הוא לא בישל. הוא בישל, אומרת התורה, הוא בישל. אתה אוכל את מה שבישלת. זה אומרת התורה. מה המוסר הזכל ממגילת איכה? מידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם. אמא צריכה שיהיה לה רגש אמאי. אם אמא שלי, חס ושלום, יכולה לאהוב את מי ששונא אותי, או יכולה לחבק את מי שמכאיב לי, אז היא איבדה את הרגש של אמא שלי להיות אמא שלי. כי אם היא מחבקת את האויב שלי, או היא אוהבת את השונא שלי, או היא תומכת בהורס אותי, אז במה היא אמא שלי? בזה שהיא הביאה אותי? היא אישה שילדה ילד. אבל אם היא לא מרגישה אל האמא האחראית, עם אהבה, עם חום, זה ידי נשים רחמניות בשתו ילדיהן, לא ידי אמאות רחמניות, כי אמא רחמנית תומכת, אמא רחמנית אוהבת, אמא רחמנית שם, אמא רחמנית, מי שעשה לך רע, מבחינתה, הוא היטלר הכי נורא. כי עד הילד שלי, זה אמא בעולם. נו, אז מה אם ילדת? רגע אחרי הילדה מתחילה כל העבודה. איזה עבודה? יחס, אהבה, חום, פרגון, דרך, נתיב, תמיכה, עזרה. לא רק מקלחת, לתת לו מטרנה, להגיד אני אמא. לא צריך להגיד אני אמא. לא צריך להגיד אני אמא. צריך להיות אמא. להיות אמא זה זכות, אבל זה עבודה מאוד קשה. סליחה שאני אומר לכם את זה. אבל מי שהיום הורס את הילדים, לא כולם. תורה זה כלל ויוצא מן הכלל. אבל מי שהורס את הילדים היום הכי הרבה, זה ההורים בבית. הם רוצים שהבן יהיה הכל, אבל לא יהיה בן תורה. הם רוצים שהוא ילמד הכל, אבל לא ילמד מוסר, יהדות, דרך ארץ והלכה. היום מורים רוצים שתהיה פרופסור, יהיה לך ידיעות, אבל אתה תהיה אידיוט במוסר, אתה תהיה אפס בהתנהגות ודרך ארץ. והיום בשום מקום לא לומדים את זה, אלא במקומות שיש בהם תורה, מוסר, ערכים, שם מלמדים מה זה להיות יהודים טובים, הורים מושלמים, ילדים קדושים, עם חיים, חיים אמיתיים בנחת יהודי אמיתי. אני לא מאשים אף אחד אף פעם בחיים שלי. גם ליצחק יצא ישמעאל. סליחה, גם לאברהם יצא ישמעאל. וגם ליצחק יצא עשיו. אבל תורה היא, לקח טוב נתתי לכם. תורתי אל תעזובו. אני מבקש מכם, קהל קדוש, קריית ים אהובים שלי. לקח אחד אני רוצה שתקחו מהשיעור הזה. בשביל זה באתי היום. אל תזדעזעו מאמא שמבשלת ילד בשיר. אל תזדעזעו מזה שהיא לוקחת אותו חי ומבשלת כי היא רעבה. אל תזדעזעו מזה שמרוב רעב היא נהייתה אכזרית. יכול להיות שאנחנו יושבים פה בתור חברים אכזרים אחד לשני. יכול להיות שאנחנו מרוב רעב שרוצים להשיג איזה הישג בני, אנחנו אוכלים פה אחד לשני. יכול להיות שמרוב שאנחנו רוצים מהר להשיג משהו בחיים ולא להמתין לאט לאט, יבוש יבוש, עד שזה יגיע. אנחנו אוכלים אחד לשני חיים. עם מלח ופלפל, או בלי מלח ופלפל. אתם מזדעזעים מהסיפור של מגילת איכה. אתם מזדעזעים מהרעב של אמא מבשלת ילד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מזדעזע מאלה שיש להם אוכל במקרר, ויש להם סוגי בית ספר, וסוגי מקומות בילוי, וסוגי זמר לשמוע, וסוגי מה לראות, ויש להם בחירה. שם לא הייתה בחירה. שם לא הייתה ברירה. שם או שתמות יש תוכלית הילד שלך. ילד לא יכול לאכול אמא. אין לו שיניים. הוא לא יכול לעשות דבר כזה. אמא מהרעב נהיית אכזרית, היא עושה את זה.
והיום אתה רואה אמהות רעבות, אני רוצה שהבן שלי יהיה מוצלח. אני רוצה שהוא יהיה תותח. בסוף הוא יוצא לה. את צריכה שהבן שלך יהיה בן אדם. את צריכה שהבן שלך ילמד על מה זה להיות שבע. שילמד להיות מסופק כמו שלמדנו בנהריה. שיהיה לו מידת הסתפקות. שיהיה רחמן כלפי אנשים כמו שלמדנו אתמול באפולה. שיהיה לו לשון טובה כמו שלמדנו אתמול בבית שען. שיהיה לו עין טובה לאנשים. שלא יהיה לו חמץ בלב שלו. שיהיה לו מידת הענווה. איך כל מידת ענווה? היום כל מה שיש בחוץ זה תחרות, תחרות, תחרות. תחרות זה גאווה. תחרות מביא אותך להיות גאוותן. לנצח, לדרוך על השני כדי להיות ראשון. לדרוך על כמה כדי להיות מעליהם. היום לא מלמדים אותך תוותר. ראית פעם תוכנית טלוויזיה? ראית בהישרטות ותרנות? ראית באיזה נינג'ה או נינג'ה, שנינג'ה, שמינג'ה? ראית באיזה תוכנית של האח המונגול? הפח הגדול? ראית מישהו מוותר למישהו? אחד דורס את השני. אחד דורק את השני. אחד אוכל את השני. ואמא מבסוטית, את הבן שלי היה באח הגדול. את צריכה רופא. לא לגוף, לנפש. את צריכה כל בוקר חיסון של קורונה. ככה יותר מהר הגיע הסוף שלך, יש את הבח שמולד. את משוגעת לגמרי. מה זה? הורים של פעם איך הם מתגאים, הבן שלי רב, כפרה עליו, איזה קדוש הוא, איזה קדוש הוא. היום היא אומרת, הבן שלי, יודע מי זה הבן שלי, מי זה הבן שלך? הוא, יש לו מועדון בתל אביב. איזה מועדון? מה קרה לך? מה זה מועדון? מה זה זה? זה מועדון. כל הצעירים הולכים שם. מה זה, תפילה שמו? מה, יש שם עניין? לא, היא אומרת לך, זה משהו, משהו. בן שלי, הבן שלך. מבשל את עם ישראל, זה את גאה בזה, משוגעת. אחרי השיעור הזה דבר אחד, אתם מזועזעים, אני רואה, מה, ככה עם הבשלה? ככה התחלקו נשים בבשר של הבן שלהם? ומה היום? הן לא מתכננות לאן להוציא אותו? לאן לרשום אותו? לאן לקחת אותו? לאיפה לבלות איתו? את הולכת עם הבן שלך לים. חברה שלך. השתבח שמו לעד. חברה שלך גם השתבח שמו לעד. היא והטבעי עשו ברוגז. השתבח שמו לעד. הבן שלך השתבח שמו לעד. מה זה? ילד בן 12-13 הולך עם אמא ועם החברה. והחברה בן פורת יוסף זה כבר לא שפתיים, זה מדרך. השתבח שמו לעד, והבן שמה שורף את העיניים בים, ואמא אומרת, אין, אני פקל כל שבת, אני מוציאה אותו להתעברר, איזה עברור, מוציאה אותו לסיר, מדליקה לו סיר ומבשלת אותו 5 שעות על שפת הים, שיראה את כל הבית בושת שמסתובב שם. סבתות שלנו הולכים, אני זוכר את סבתא שלי, סגי, אתה לא מאמין. בני, אתה לא תאמין, אני זוכר את סבתא שלי, זיכרונה לברכה. לפני חודש היה פטירתה כבר. איך הזמן טס, 7-8 שנים. הייתה הולכת לסכנה, סכנה. עם חלוק, 2 חלוקים. נכנסת למים עם החלוק, החלוק טיפה עולה, היא עושה מהבושה שלא יעלה החלוק. היום טרנד, היא לא נכנסה איזה חלוק, בגד ים שיש לו, אין לו כלום. גם אין מה שיחזיק אותו מלמעלה, בן פורת יוסף. ואם יפולנו, אז מה? שטויה. ומי נמצא שם? הבן שלה! זה לא סכנה! זה סכנה, זה שטובישה, זה סיר של השתבח שמו לעד, של הטריפה של המורג, השתבח שמו לעד. זה חינוך. אחר כך הם בהלם. לא נעים להגיד את זה פה מול המצלמות.
אבל לפני שנה וחודשיים היה לי שיעור באלעד. מאות אנשים היה, ולא אשכח את זה, איך התרגשתי, הייתי מול חבר'ה שקצת נושרים, קצת זה, הייתה דרשה, בן פה היה ראש העיר, שנה וחודשיים, משהו כזה, אני חושב. אני לא אשכח את זה אף פעם, רבי ישי בא לי עם הקטנוע, הביא לי את הספרים שם, וזה, אני לא אשכח את זה ככה, נכנסתי לאוטו, שיחה ראשונה, מישהי שהייתה צריכה להגיע עם ביתר אלית. עברה, אני לא יודע אם אני... התחננתי, אני לא אשכח את זה, התחננתי לאמא שלה. התחננתי לאמא שלה כמה שנים לפני, באיזה שיעור שלי, אני לא אשכח את השיחה, התחננתי לאמא שלה. תני לילדה לחזור בתשובה, תני לה, תראי איזה חיים יהיו לך. יהיה לך נחת, יהיה לך כבוד, יהיה לך שקט. ילדים מחונכים. מה רע בלהיות אדם שומר תורה ומצוות? מה רע? ממתי זה נהיה מוקצה? לא, היא לא נתנה לזה. ילדה בת 17, 16 וחצי הייתה. לקחה אותה, תהילה, היא תהרתה לה את העולם. אתם יודעים איך זה? אה? איך זה הולך? לפתח, חטאת, רובץ. חור קטן בחולצה, מה נהיה איתו שאתה ממשיך ללכת איתו? מתרחב, הוא נהיה גדול. פתחה לה, היא לבד כבר נפתחה והלכה. לא עבר איזה שנה וחצי, מתקשרת האמא בוכה. בא לי למות. רק אתך הייתה שומעת, רק איתך היא מוכנה לדבר, בבקשה. מי זאת? אתה זוכר אותי, אתה לא יכול גם... מי, מה אפשר לעזור? אתה זוכר שילדה שהייתה צריכה בשיעורים, פלונית אלמונית? נו, מה הייתה? היית זוכר שעשר עשר שעה? לא, נתתי לה... נו, ו... לא, אני אגיד לך מה זה, מה קרה? אל תשאל, מה קרה? בהיריון. בת כמה? 17. תני לי לדבר עם הבחור. איזה בחור? הבחור מהכפר. היום היא גרה בביתר עילית. איך שהצלחנו להחזיר ככה, חזרה בתשובה, גדלת ילד לבת שלו שלה מגוי. היום האמא מוכנה שהיא תהיה חרדיה. אבל היא שכחה שלפני שהילדה נהייתה משהי היום, הילדה כבר שרופה, הילדה כבר נצלטה, מי צלה אותה? ידי, נשים, רחמניות, בשלו, ילדיהן. שאבא לא נותן לבן שלו תמיכה, הוא מבשל אותו. אני רואה ילד מבקש מאבא את האוטו. תן לו, תשחרר לו, תפרגן לו, תעשה לו ביטוח. אתה רואה שהוא עובר על זה? אל תרחם עליו. אתה ראיתם את הזוג הזה שנסע במהירות בזוג ילדים שכתבו, התכתבות עם אבא? מתו בדרך שני ילדים בני 18, עם האוטו עבודה של אבא. לא אמרתי לך תרחם עליו שהוא עושה מה בא לו ואתה מפחד ממנו, מה פתאום? תרחם עליו, הכוונה, תן לו את הפה, תן לו, תפרגן לו, שמור עליו, תפרגן לו. אל תיתן לו ללכת לעשות שטויות, אתה יכול לעזור לבן שלך, תעזור לבן שלך. יש פה אנשים שעזרו לבן שלהם, היו מוכנים לעזור כל החיים לבן שלהם. כי רוצים את הילד חי. בא לי ילד עם ריקבון בנפש. באים לילדים, אני אומר לו, אבל תבין את ההורים שלך, תבין כפרה, לא היה להם. מה אתה פגוע? לא לכל הורי יש. אמר, לא רבנו, לאבא שלי היה, והוא לא נתן לי. אמר לי, השגתי לבד, תשיג גם אתה לבד. אמר לי, אז איך אתה רוצה שאני אשיג? כל החברים שלי יש להם אוטו. התחלתי למחור, התחלתי לעשות שטויות, התחלתי לסחור, התחלתי, כדי שגם לי יהיה. מה אני אעשה? ואז הוא נתפס, יושב 3 שנים, יוצא החוצה, מספר לי את הסיפור הזה, ואני אומר לו, תגיד לי את האמת, אם היה לך היית עושה את זה, הוא אומר, לא, רציתי שגם לי יהיה, הייתי מוכנס כל דבר. התפתיתי, עשיתי. מי גרם לו? ידי נשים. אבא ואמא. הבן שלך במצוקה. אז את אומרת, הוא יסתדר. מה שלא הורג, מחשל. תגידי, מה הפסיכולוגית של בית העלמין? הבן שלך צריך עזרה. שבי דברי איתו. שבי תביני אותו. שבי תרצי לו.
שבי, תקררי אותו, תצנני אותו. את אומרת לו, תסתדר, אז אתה טעות תשלם עליה. אתה ילד גדול, את מבשלת אותו, מה את עושה? צועקת על הבן שלך, את גומרת לו את הנפש. כל דבר מדברים בצעקות עם הילדים. כל דבר צורכים על הילדים. כל דבר צרחות, כל דבר... בוא לפה! בוא, בוא! אתה רואה את הילד, ילד מגיל קטן. אצלי בתנור. ככה מדברים עם ילד. זה הורים. ילד לא מחנכים אותו בצרחות. ילד לא מחנכים אותו באלימות. ילד לא מחנכים אותו בלגעור בו ול... מה? הוא לא בגטו, הוא בבית. אם בגטו ירצה לברוח, או שהוא ימות שם, הוא יזרף שם. היום מורים מתייחסים לילדים שלהם כאילו זה גטו ורשה. עמוד! קו! תגיד לי, מה אתה, אח של סטי, של אייכמן, מה אתה? רק חסר לעשות ככה לילד שלך, וזהו, השתבח שם עונד. שימי חולצה של ה-SS. ככה מגדלים ילד. אמא שומרת לבן שלה, השכן שלנו, זה ילד. מה אמא שלא עשתה שאני לא עשיתי? זה אמאות, זה אמאות, שהן בשלות את הבשר של הילד שלהן. גמרת לו את הנפש, בישלת אותו. כמה אני אומר, צריך לעשות שיעור לא לחינוך הילדים. צריך לעשות שיעור על חינוך ההורים. לפני שהם נהיים הורים, למד אותם להיות הורים. ילד צריך חום ואהבה. ילד צריך תמיכה ואהבה. ככה הוא גודל להיות בן אדם. אחרת, אתה צולה אותו ושורף אותו שהוא ילד. אחר כך אתה בוכה למה הוא שרוף כל החיים. קריית ים אהובים שלי. הלוואי ש... עידו המתוק. שמח בשמיים מהשיעור הזה. הלוואי בני שהוא אומר, עכשיו תודה לכל אלה שהזמינו את השיעור הזה ושותפים לשיעור הזה. אני בטוח שאומר להם תודה. אתה יודע למה? אני, כל השיעורים שאני אומר את זה תמיד, אני לא יודע לדבר מול מצלמה לבד. קשה לי. אני מאבד את עצמי. אני יכול להגיד סרטון של דקה מול המצלמה, זה ייקח לי 40 דקות של הקלטה. אני לא יודע לדבר מול מצלמה. אני יודע לדבר מול אנשים. אני, יש לי אינטראקציה עם הקהל. אני בקורונה, אמרו לי, תעשה שיעורים במצלמה, אמרתי, מה פתאום? אני יוצא בסגרים. מה, מותר להעביר סלי מזון? אנחנו ארגון של חסד, נעביר סלי מזון, בדרך נעשה גם שיעור. אני, עצרו אותי, כן? לא ידוע לך שיש סגר? משעמם לך, אתה רוצה לקבל כנס? אמרתי, נראה לי שמשעמם לך הצדיק שלי. אומר לי, למה? מה הפעילות שלך כרגע שאתה עושה על הכביש? אמרתי, מעביר סלי מזון. אה, דרך מי? עמותה, אתה מנתך בלילות. ספר עמותה, ככה וככה. אה, מצווה, מצווה, מצווה. רציתי להגיד לו, גם שיעור תורה. אבל היה עוצר אותי. ואני שדיברתי בשיעור הזה עכשיו, שעה איתכם, קצת יותר, רוצה להגיד לכם שראיתי פה פרצופים של ילדים, של בחורים, שעוברים את מה שאני מדבר על זה. שעברו את זה, עוברים את זה, ובעזרת השם את הילדים שלהם לא יעבירו את זה אף פעם. ומי שעבר את מה שאני אומר, שמרגיש שההורים שלו בישלו אותו, בבקשה ממכם, יש שיעור בבר שבע שלי, שתרשמו את השם שלי, ותרשמו למה עברתי את מה שעברתי. 57 דקות, אם אני לא טועה, מסך אדום מאחוריי, כתוב, זה השיעור הכי טוב פעם שדרשתי, משהו כזה בכותרת, למה עברתי את מה שעברתי. ישבו שם מאות אנשים בבר שבע, שעברו אונס, קבורה של ילד, מה לא עברו? את כל הצרות בעולם שמעתם עברו. ואחרי השיעור אמרו לי, שמה? אחרי השיעור הזה, אני אחיה. לא יודע, אבל אני אחיה. אז מי שמרגיש שהוא עבר משהו קשה בחיים שלו, אחרי השיעור הזה יצפה גם בשיעור שאמרתי בבאר שבע. קריית ים אהובים שלי. אני רוצה להודות לאמא שתומכת עם האבא בשיעור הזה כל חודש. לבני בן דוד שתומך בשיעור הזה כל חודש, לניסים המתוק שתמיד תומך בנו בשיעורים ובכלל,
לדודו אסייביץ' מהפיצה פה, מהתבלינים, שתומך כל חודש בשיעור. לעודד דודוב כפרה עליו, הלב הגדול, עורך דין עם לב ענק, שרק שמע על המקרה, אמר לי, הרב, אני בפנים. כל חודש תעשו שיעור לילד הזה. עד סוף השנה. ואם צריך גם, אני פה. בזכותם יש שיעור בקירת ים, ואחרון אחרון חביב, בני בן דוד, בני האהוב שלי, שבני מזמין אותנו כבר שנים על גבי שנים לכאן לקירת ים. תמיד אומר לי הרב, תן בראש, אנחנו צריכים את זה. נותן לי את הכוח לדרוש דרשה. תומך בה פעם בחודש הזה. פותח לנו את הבית מדרש, הבית כנסת פה. תומך גם כלכלית. לב ענק, בני בן דוד. אני תמיד אומר, בני זה לב אחד, זה לב אחד גדול. אני מודה לכל מי שפה יושב בקהל, הגיע לשיעור, שמע את השיעור, התחזק מהשיעור. אני מודה לאבא, המתוק סגי, שתמיד מקבל אותי בסבר פנים יפות. תמיד יושב בשיעור, משקלל את המילים, כואב את הכאב של מה שנאמר פה, מבין את האמת של מה שיוצא כאן. את האמא, באמת האישה הטובה הזו, שלא רק אישה טובה, נדייק, אמא טובה, שככה רצה הקדוש ברוך הוא הגורל. אני מודה לחבר'ה מנהריה שהפתיעו אותי והגיעו, שימחתם את לבבי, אין לכם מושג כמה כיף לראות אדם שמגיע לשיעור ועוד שיעור ועוד שיעור ועוקב ועקבי. כמה זה כיף, כמה זה משמח את הלב שיש חדשים ויש גם את הקודמים ויש את הקבועים. כמה זה עושה שמח בלב. אני מודה לכם, לכל אחד ואחד פה שתומך, אין בשיעור הזה, אין בשיעורים שלי, אין בארגון שלי. אני מודה לאחי אהוב, ליקר באמת שביקרים, גילור יוסיפוב היקר, שאני אוהב אותו אהבה גדולה, שרק כשהוא שומע שיש מי שצריך עזרה, הוא עובד, לא עובד, יש לו, אין לו. על הבוקר אני מקבל מהמזכירה שלי הודעה, גילור יוסיפוב אמר, יש פה סכום לפסח למי שצריך עזרה. איך שמחתי היום בבוקר. מה אנחנו, עם ישראל, מה אנחנו נועים? סגי. על טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. ושבתי בבית השם לאורך ימים. אם אנחנו לא נהיה בעלי חסד, מה אנחנו שווים? אחרי השיעור הזה, בבקשה ממכם. קחו את השיעור הזה לחיים, בסדר? אל תבשלו אחד את השני. אל תספחו אחד את השני. אל תאכלו אחד את השני. כי אתם מזועזעים מהאימא הזאת. מהאישה שמבשלת את הילד שלה. אנחנו אחים פה כולנו. אחים אנחנו. יש לנו אבא אחד. תפסיקו לאכול אחד את השני. ויש לכם ילדים? תחשבו איך אני מטיב איתו. מי הוא החכם? הרואה את הנולד. תראה את הנולד. איך הוא יסיים את החיים. ככה תביא לו דרך. ממתי? מהיום שהוא נולד. אל תלמד אותו לעשות שטויות. שיבלה, שיהנה, הוא ילד חתיך, הוא ילד יפה. בא לי איזה מפגר אחד אחרי השיעור. זה צריך לא תרופות. זה צריך שירה למיטה. אמר לי, בואי נשמע, אני כל השיעור הסתכלתי, נבלתי בלי להגיד עליי, אמרתי, מה זה, זה משוגע זה. כל השיעור הסתכלתי על הבן שלך. אמרתי לו, תקשיב, אם אני אשמע, ואני אשמע, ואני ידע שהתקרבת לבן שלי, בי נשבעתי. מה זה בעיה? חמורה. אתה רואה את הספר הזה? 30 שנה נלמד אותו במס, תיזהר. תיזהר. הוא אומר לי, לא, אני לא כזה. אני לא מזה. אמרתי לו, הרגעת אותי, אז מה אתה? סוכן דוגמני, מה אתה? אמר לי, אני אדם ריאלי. יא ריאליסט, מה אתה רוצה? אני רוצה לייעץ לך עצה. ווץ, ווץ, זה עצה. אמרתי לו, מה העצה? תוריד לו את הכיפה. אמרתי לו, למה? ילד כזה בחוץ יחטפו אותו, זה ייהנה כל לילה. מי זה? הוא אמר שם של זמר, מי זה פלוני אלמוני לידו? תגידי, אתה משוגע? אני אומר לך את האמת, אם הייתי יפה כמוהו,
אמרתי לו, מזל שאתה לא יפה כמו. תראה איזה ראש משבש, בני. איזה ראש. עכשיו דיברתי בשיעור הזה על כיבוד הורים. אז הוא קיבל את הכיבוד הורים באהבה, אבל כנראה שיעור הזה הוא לא שמע. אם היה שומע את השיעור הזה, לא היה חושב פעמיים. הסתכלתי, כל השיעור הוא אומר לי ככה, על הבן שלך. שור מושמיים. רציתי להגיד לו חמסה, חמסה, ש... אלה איזה עין מקלע, השתבח שמור ליד אתם. קירת ים, אהובים שלי, איזה כיף להיות פה, השתבח הבורא, בן פורת יוסף. אני, בעזרת השם, רוצה להתקן אתכם שבלי נדר, בלי נדר, אני זוכה, ואני אומר זוכה, באמת, עם כל הכוונות, אני זוכה להיות פה אצלכם ביום ראשון, בשני לאפריל למניין הגויים, י' א' בניסן, בקריית ביאליק, בשעה 8:30. מי שרוצה להגיע, שי עגנון 3, בית כנסת, תולדות ישראל, המתוק הזה. גילור יוסיפוב, הזמין אותנו לשיעור תורה, כמו שתמיד הוא נוהג לעשות. בעזרת השם אני מעדכן, יום ראשון בעוד שבועיים, פחות מהיום, פחות יומיים, יש שיעור בשי עגנון 3 בית כנסת, תולדות ישראל, קריית ביאליק. קהל קדוש, קריית ים. נשים צדיקות, התחזקנו קצת מהשיעור? כן, צדיק שלי. יום ראשון 8:30. כן, מי שרשום אצלנו זה יקבל הודעה, מי שלא רשום, 050-63-222-63, שמור במספר, אני אגיד לכם את המספר להצטרפות. אני אגיד לך כפר, לא, עוד מעט, תרשם עכשיו. אם אני אשמע שלא רשמת, אתה תהיה בבעיה חמורה. המספר לעדכונים, 050-63-222-63, שמור בזיכרון, שלח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, שיהיה פה שיעור באזור שלך, איפה שאתה גר, לא משנה איפה אתה גר. כן, המספר להצטרפות לעדכונים זה 050-63-222-63. זה מספר אחד להצטרפות. מי שיש לו את האפליקציה טלגרם, בטלגרם בחיפוש תעשו הרב רונן שאולו, ויצא לכם את הערוץ שלנו, ערוץ רשמי ומעודכן, תהנו ממנו. קריית ים זה השיעור האחרון שלי לפני פסח. אצלכם בקריית ים. אני רוצה לזכות אתכם בעזרת השם יתברך, באיזה מצווה, מי שרוצה להשתתף בה, כדי שנזכה עוד אנשים, שיהיה להם אוכל לפסח, שיהיה להם עזרה לחג. ובתמורה גם קבלו מני ספר, ששווה הרבה יותר מהעזרה שלכם. בסדר? אז שנייה אחת, לפני שאני אתן לכם את זה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יש לנו תאריך אחד אחרון לפני פסח, ויש לנו שני תאריכים לפני חג העצמאות, חג העצמאות, לפני יום העצמאות. ולקראת שבועות יש תאריכים פנויים, אני התבלבלתי באחד השיעורים, חשבתי שנשארו שניים, יש יותר פנויים לקראת שבועות. אז מי שרוצה להזמין שיעור לכל מקום שהוא גר בו, רוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור תורה, לתאריכים הפנויים שיש ונשארו או שאתם רוצים בשנה של אחד מהקרובים שלכם או כל מטרה כזאת או אחרת להזמנת שיעור תורה, מספר להזמנה הוא 052-977-1033. 052-977-1033. יש פה ספר האמא והבן על הסיפור עם האמא בלי עין. הספר הזה הייתי מוכר אותו ב-59 שקלים. אני לא מוכר אותו. מי שיקח אותו, הכסף שהוא ישים על הספר, אני אתן אותו לנזקקים ולאנשים שאין להם לעשות את החג. אז מי שרוצה את הספר, במינימום 50 שקלים, מי שיש לו יותר, תבוא עליו הברכה. מי שמכיר אותי יודע, הכסף הזה ילך רק למי שאין לו מה לאכול בחג. ובתמורה תקבלו ספר שחייב להיות בכל בית, לכל הורה וילד. אז מי שרוצה באהבה אצל בני בן דוד, באהבה גדולה. קהל קדוש, קריית ים, סגי, איך היה השיעור, אהוב שלי? סגי, איך היה השיעור? אני מבין מה אתה אומר, אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד, תסכים איתי בדבר אחד, היה קשה או לא היה קשה, תסכים איתי דבר אחד, אתה מסכים איתי שאם היינו לומדים את זה,
או מלמדים בבית הזה, כל אחד, כל עם ישראל, היינו מונעים 90% מהסבל והיסורים והצרות שיש היום. אתה מסכים איתי? אם אמא הייתה לומדת, או אבא לומד, או הילדים, אם היינו לומדים את השיעורים האלה, מקטנות, היינו מונעים מאיתנו בהמשך החיים הרבה מאמורות ובורות וצרות ובכי בדרך, תאמין לי. כל פעם שאני אצא לשיעור אני אומר לעצמי, רונן, מה יצא מהשיעור היום? איזה בחור שמאמר יפסיק? איזה אחד שמחזיק כלוב הימורים יפסיק? איזה מוכר סמים אחד יפסיק? איזה משתמש אחד יעצור? איזה מלווה אחד יגמור עם זה? איזה בן אדם שרצה להתאבד יבטל את הגזרה הזאת? איזה אחד שחס ושלום עומד פרק את ה... ישמור ויבנה? איזה ילד אחד שהולך לאבדון יחזור לדרך המלך? אני שואל את עצמי, רונן, מה תעסיק בשיעור היום? אני אף פעם לא שואל, יאהבו אותי? לא יאהבו אותי. אני מכל מלמדי השכלתי. יש בחור לא תורני, לא בן תורה, בלי כיפה. יש לו ערוץ בטלגרם עם 50,000 עוקבים כמעט. ערוץ חדשות. אתה יודע מה הוא אמר לי? יש דברים איתך שלא קל לי. יש דברים שאני שומע ממך שקשה לי. אבל אני אוהב את האמת שלך. דבר אחד אני מייעץ לך ומציע לך. הוא אומר את הקבוצה שלי, אתה מלא עוזבים. אבל כמה שעוזבים, באים יותר פי שתיים. הוא אומר דבר אחד, אני ממליץ לך, תלמד ממני. ואמרתי לו באהבה, עוד, מה שתגיד לי, אני לומד. אמר לי, אף פעם אל תעקוב אחרי לייקים ומנויים. אל תחפש כמה מנויים, כמה לייקים, כמה אהבו. אל תחפש. אל תחפש. אם תחפש, אתה לא תשאר מי שאתה. אם תחפש כמה אוהבים אותך וכמה עשו לך לייק, אתה תשתנה. כי אנשים לא אוהבים את האמת. אבל מי שאוהב את האמת, לפחות תשתנה ממנה. תשאר כזה. למדתי את זה לכל החיים שלי. ואני לומד מכל אדם. מישהו לא יהיה. רחוק, קרוב, קטן, גדול. מכל מנדה השכלתי. את זה למדתי ממנו. אל תחפש לייקים, שיתופים, מנויים. תגיד את האמת שלך. לך עם האמת שלך. יש כזה שיר. לך עם האמת שלך. לך עם האמת שלך. גם אם היא לא האמת שלי, לפחות היא האמת שלך. קריאת ים, ברוכים תהיו, גילור אהוב שלי. תודה על הכל. ברוכים תהיו בכל הברכות. בני, חיים שלי, אני אוהב אותך. תודה לכולכם שהייתם פה. שנמשיך להיפגש בשמחות ובדברי תורה ובשורות טובות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא עם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.